שעמוד! אנחנו חייבים לדבר דחוף. משהו שהיית חייב לדעת כבר מזמן. נועה? אתם בסכנה. אתם צריכים להיזהר. קים, אני קים לא אמרתי. אני חייב לך את החיים שלי, קים. הוא לא זוכר כלום. בכיתי לך היום על הקבר, אני לא מתכוון לסלוח לך על זה. ברוך הבא, רוג'ר הנדריקס. אל תיתן לו לקחת לך את זה. רוג'ר נתן לו את המפתח, ואני אמצא אותו. נועה, תיזהרי! אז את יוצאת מהאוטו כדי לחזור הבית של שחר ולהגיד לו שאת מתנצלת ששיקרת לו שוב, ואז עומד מאחורייך איזה יצור שהוא מחופש למוקיון? עם תלבושת כזאת, כאילו יצא מסרט של גיבורי על וצועק תיזהרי. ואז משהו מתפוצץ לידך. כן, ואין לי מושג מה, לא ראיתי, ואז... ואז את מתעלפת ומתעוררת אחרי שעתיים בבית מהנחירות של עצמך, ואין לך מושג בכלל לחגת הביתה. ירדי, אני לא נוחרת. נראה לי. זה קריפי ברמות. מישהו ממש לא רצה שאני אחזור לבית של שחר. למה? מה יש בבית של שחר? לא תכננתי וזה קרה כל כך מהר, כל פינה הפפראצי מסתתר שיחכו כל הלילה. כולם אומרים לי, תראי כבר לאן הגעת, בא לך בקלות או שזה בא לאט לאט, תחף לי רק למעלה. בא לי לחפן בענק, לשחק תמיד לתוך המשחק. כן, שימי. מוכרחים למצוא את המפתח לקופסה. אחרת התוכנית שלך היא לא תעבוד. לא מצאתי כלום. אתה לא יודע איך נראה המפתח? לא, אני לא יודע איך המפתח הזה נראה! סליחה, סליחה שצעקתי עליך. אני פשוט לא מצליח למצוא פה שום פתח, שום חור, שום כלום. והוא לא לקח כלום. כלום, כלום. אפילו את השרשרת פנינים, אמיתיות, שזלמן בעלי, סבא של שחר, קנה לי, לא נגע. וליד השרשרת היה ארנק עם המפתחות למכונית, עם הפנקס צ'קים. השעון הישרדות שלי? כן, לא נגע. לא לקח. אהה, אהה. למישהו יש סיבה? לפרוץ לכם הביתה? אולי הצבנתם מישהו? אני? הוא? אנחנו? בשום פנים ואופן. אוקיי. מה לגבי ראיות נוספות? אולי דברים מוזרים שמצאתם בבית? רק את זה. וואו, תעצור הכל, יש לנו פה בלון קרוע. פרצו לכם הביתה, לא לקחו כלום, לא נעשה שום נזק. אני סוגר את התיק, לפחות עד שתוכלו להגיד לי מה החשוד הזה מחפש, כן? אוקיי, תודה. תודה. אבא! אבא! נועה. נועי, בבקשה, נועי. אם את מתה עוד פעם, רק תודי לי מראש. בבקשה, אני כבר לא עומד בזה. הלב שלי מחזיר פעימה כל פעם. אני בסדר, רוברט. את בסדר? אז מה זה? זה בגללך. כל היום תופר אותה, הופעות, טלוויזיה, קמפיינים. היא סובלת מתשישות יתר, היא כבר מערבבת בין חלום למציאות. מה זה? זה לא היה חלום. נועה. די, תהי הגיונית, בסדר? היא מדמיינת שליצן תקף אותה. די, תן לה קצת לנוח, גם לך זה לא יזיק. לנוח? כן. תגידי לי, את שומעת את עצמך, ירדני? תתביישי לך. ככה לא מדברת בת של אבא. לנוח. מאיפה הבאת את זה? מהגנים של אמא שלך? רק שאת לא תגידי לי עוד מעט שגם את רוצה לעבור לגור באיזה כפר בבוטקאפ דרמסללה. אבא, אני אומרת לך, היא... היא הולכת לכבוש פסגות חדשות. מתוקה שלי, תרשי להגיד לך, אנחנו על סיפו של עידן חדש. אושר, תביא את האייפד. בבקשה, נועי, את מתכוונת לאכול את האפונים הללו? למי מכם
שלא נתקל במגזין פורבס העולמי היום, תרשו לי להקריא לכם משהו. The Ninos Agency is the second agency in the Middle East. בפירושו, אבא תותח! דאדי, זה קנון! אנחנו הסוכנות השנייה בגודלה, בהודעה ובהדרה במזרח התיכון כולו. הגיע הזמן לשתף אתכם בסוד שאני נוצר אימי כבר הרבה זמן. רובי, אני לא בטוח שאני מוכן לדבר על זה. לפני כמה שבועות הוצאתי את סוכנות דה נינו לבורסה, להנפקה, לציבור הרחב. וממה שאני שומע, אנחנו להיט היסטרי. וואו! מה זה אומר? זה אומר שכל אחד יכול לקנות מניות בחברה, להיות שותף בהצלחה. בכסף הזה אנחנו נמנף את עצמנו לגבהים חדשים, הופעות בחול, מתחת למים, אפילו בחלל. וואו! זה? אוי, הנה זה קורה, זה קורה עכשיו, קדימה לדומה מנועים, לכבות מקלטים, והנה זה בא. העולם עוצר את נשימתו, בעוד רגעים ספורים ייבחר אחד או אחת מתושבי כדור הארץ להיות הראשון שיצטרף לחללית התיירים של המיליארדר המסתורי רוג'ר הנדריקס, האיש שהתחיל מחנות תקליטים קטנה במנהטן, ובנה אימפריה שכוללת חברת הפקות, רשת מרכולים מצליחה, קרנות מחקר ועוד חברות, הפתיע את העולם לפני 4 חודשים שהכריז על הנדריקס גלקטיק, חללית התיירים הראשונה ש... הנושאים הראשונים שלה ייבחרו בהגרלה שתארך במקביל בכל רחבי העולם. אז תחזיקו חזק, ההגרלה הכי גדולה שנערכה אי פעם יוצאת עכשיו לדרך. חלל, הגבול האחרון, The Final Frontier. בימים שנותרו עד הטיסה, אנחנו נגריל 5 ברי מזל מכם שיקבלו כרטיס אקסקלוסיבי והצטרפו אלינו למסע. עוד הערב, אחד מכם יזכה בכרטיס הטיסה הראשון. אתם מוכנים? זה יכול להיות כל אחד ואחת מכם. תתכוננו. שעון החול מתחיל לחלחל. עכשיו. איזה איש. וואו, איזה איש. צנוע, הצלחה לא שינתה אותו בכלל דיסקרטי, לא מתראיין, אף אחד לא יודע עליו שום דבר. מבחינתו, תנו לו לשבת בבית שלו, בין דלת עמותיו, עם התה, ההוגיות שלו, הקרקרים. הוגשתי. היי, המגעיל. בהנדריקס קורפוריישן מוסרים שהחברה מתכוונת לשמור את שמות הזוכים חסויים עד למועד השיגור עצמו מטעמי הבטחה. זוכה שיחשוף את זכייתו צפוי לאבד את מקומו על הטיסה וגם עלול להיטבע על הפרת החיסיון. אוקיי, לא הגזימו. בכל מקרה נראה שיום מתוח עומד לעבור על האנושות כולה. נתי! וואו! חצ'וף. סורי. קים. מה, את לומדת פה? לשמחתי. אבל לא אמרת כלום כש... כן, אתה יודע, זה לא היה הטיימינג הנכון. anyway, זה היום הראשון שלי כאן, ואני לא כל כך מכירה את הדרכים, אז הוא בא ללוות אותי. אני מצטערת. מאיפה באת? כרגע מקליפורניה, אבל לפני זה אני הייתי בלונדון, אריזונה, טורונטו, בריסל, נתניה, ואז שוב פעם בריסל. ואת כל הסיבוב הזה עשית כדי להגיע בסוף לסלמה ירי? האמת, אחרי שפגשתי אותך, אני די מרגישה שזה היה שווה את זה. מבחינתי בטוח. אז מה ההורים שלך עושים, שככה אתם מסתובבים לכם? סתם, ביזנס. ו... ברוכה הבאה, and welcome למשפחת סלמה ירין. להלן כמה פריטים מעשה ידי מכורתנו, אהובתנו. עגבניות שרי, גבינה לבנה. בבקשה לך, סל קליטה שאנחנו נותנים לכל תלמיד. כשאני הגעתי לבית ספר, מנשה שומר בקושי פתח לי את הדלת. זה כי היה לך ריח מוזר. לא לשכוח לספר לאבו של הכנסת האורחים שלנו. אבוש? מי זה אבוש? היה צלצול? לא. הופה, חממה. מה נהיה? הקדמנו. להתחיל לדאוג? תראה, יש לי תחושת בטן לא כל כך טובה לגבי המשחק מול פה שושי עציון. אמא, הפעם האחרונה שהייתה לך תחושת בטן לא טובה, גילינו שזה היה בגלל שירדת על איזה ארגז קרמבו תות לבד, נכון?
מה אני אמרתי לך בקשר לסוכר הלבן? שזה השטן. יפה. אבל נשבע לך שזה לא זה הפעם. אני חושב שאנחנו צריכים עוזר מאמן. עוזר מאמן? או יותר נכון, עוזרת מאמן. אני חושב שמה שעינה לנו את הצלחות בשבת, זה אם נחבר את הפשושים לצד הנשי שלהם. אתה יודע, בוא נחשוב קצת מחוץ לקורסה. הבנתי. למה נדמה לי שיש לי פה איזו אג'נדה נסתרת מאחורי כל הסיפור הזה? עלית עליי. אבל לא קוראים לה אג'נדה. קוראים לה ליאב. מה איתה? חייבת להשיג עבודה כדי להשתחרר מהכלא. ואף אחד לא מוכן להשיג אותה. יאו, יאו. צר לי לשמוע. וקבל את זה, אה? אתה בכלל לא צריך לשלם לה. כי זה ייחשב לו על עבודות שירות, ולא משלמים על עבודות שירות. אז מה אומר ברבש? יד לוחצת יד? אמרתי לו, אני לא זוכר. והדבר האחרון שאני זוכר, זה את ההלוויה המזויפת של נועה קירל. למזלי, הדבר הראשון שראיתי כשהתעוררתי, זה את הפנים היפות האלה. זה חמודו. דרך אגב, אני קים. הגענו לפה אחרי שהסתובבנו בעולם 100 שנה בערך, ואני די בטוחה שאנחנו עומדים להישאר פה להרבה זמן. יופי, שיהיה בהצלחה עם הטיול. רק השולחן שמצאתם פה של נועה. סליחה, אני לא ידעתי שזה כיסא VIP. זה בסדר? שבי, אני אסתדר. וזה של גור. אומרים עליי. האמת שכן, אנחנו מעלים פה איזו סוגיה פילוסופית. אם קיבלת את הכיסא הזה כשהיית כאילו נכה, אז של מי המקום עכשיו, שאנחנו כולנו יודעים ששיקרת ואתה ממש לא? פשוט תצלם ממנו. וואו, אתם יודעים משהו? אתם מה זה מתאימים שניכם? כי הוא שקרן, ואת הכי פייק ניוז. אל תאמיני למילה שלה, קים. וואלה, זה שאתה מלכלך עליי, סבבה. מגיע לי. אבל תרגיע ומהר את התינופת הזאת שאתה מרסס פה על מה, אה? למה, מה תעשה לי, אה? יש לך ערימה של תיקים במשטרה מכאן ועד הלוקרים. רק תרים על היד ואתה אף למעצר. די, די, די. יאללה, גזגז, גור. התו נכה שלך כבר לא בתוקף. נראה לי שמאז שנמחק לך הזיכרון, גם החלק של המודעות העצמית חטף בומבה. בואו, שבו בשולחן שלי. נעים מאוד, אני ירדן. כן, אני יודע. אנחנו ביחד בכיתה א'. הוא שונא אותי. שחר. הוא דפוק. ואיך אפשר לשנוא אותך? בכל מקרה, אני מצטערת על איך שהוא דיבר עליך. זה, נתן עליי. טוב, קולני אני לא יכול בגלל אלרגיה לאבק. צנחנים בגלל הפחד גבוהים, שריון, קלסטרופוביה, להקה צבאית בגלל פחד קהל, אגוז בגלל האלרגיה לבוטנים. אגוז זה רק השם של היחידה, אתה יודע. למה לקחת סיכון? זאת אלרגיה שמסכנת חיים. אתה לא חושב שאתה קצת מגזים? צו ראשון זה ביג דיל, ירדן, אני צריך לדעת איך לנתב את הכישורים הייחודיים שלי. בינתיים אתה מנתב אותם לעשיית איקסים. גיחי גיחי. זה עניין רציני, ירדן, אני הולך לתת לזה כמעט 3 שנים מהחיים שלי. צריך לחשוב על זה גם. לא צריך, אני מנותבת לסייבר מכיתה זין. אולי תהיה משק דת. חשבתי על זה, אבל יש לי קשיי שליפה ב5 חומשי תורה. כנראה פוסט-טראומה. אתה יודע, לפעמים אני שואלת את עצמי, למה את מאוהבת בכזה יצור? מאוהבת? אני רואה פה שנשאר לך רק מוכר בשקם ודובר צה"ל. בדיוק, דובר צה"ל. יו, זה בול אני. באיזה קטע? מה הקשר שלך לתקשורת? למה שהם ירצו אותך? לא, כאילו, לא בקטע כזה. אולי פשוט תעשה משהו, תצבור רזומה. תעשה משהו, תתעסק בזה. יו, ירדן, אין עלייך, תקשיבי. אוקיי, אני מתחיל לעשות כתבה כבר עכשיו. מה את אומרת על כתוב התחקיר? יו, זה בול אני. טוב, אני שכחתי משהו בכיתה, אז מעולה. יש לי שאלה. תהיה כנה, טוב. למה היא ולא אני? כאילו, למה לא בחרת בי? עשיתי משהו לא בסדר? מה? לא, מה פתאום? לא, לא עשית שום דבר. זה לא זה. אז מה זה? זה... אני פשוט חושב שחסר לך משהו משל עצמך. משהו שאומר מי את. אוקיי. אוקיי, אז מה זה המשהו הזה? אני אתקתק אותו. כאילו, מה הבעיה? אני חייב ללכת.
אוקיי, אז איפה אני מוצאת את זה? איך זה עובד? משהו? די. שחר, סיפרתי לך הכל. אתה באמת לא זוכר? חסרה לי שעה, זה מה שהרופא אמר. פגיעה זמנית בזיכרון לטווח קצר. אז תן לי להשלים לך כמה דברים. למה? מה זאת אומרת למה? למה אני צריך לשמוע אותך? מה שחשוב זה מה שאני מרגיש בלב. ושם, נועה, שם יש הרבה בלגן. אני יודעת, ובשביל זה אני רוצה להגיד לך זה לא מעניין אותי. אני יודע מי את גם בלי לזכור כלום. אני יודע שאת חושבת שכולם צריכים לאהוב אותך. אני ממש לא חושבת... אבל אני לא אוהב אותך. הבכי הזה, שפעם הייתי מאמין לו, אני עכשיו כבר לא מאמין לו. אני יודע שאני מסתכל על בחורה מזויפת שלא אכפת לה מאף אחד. זה לא נכון. בטח לא ממני. שחר, בבקשה. אני זוכר ששיקרת לי, נו. אפילו שאני לא זוכר בדיוק מה. אז אני מבקש עכשיו שתלכי מפה. כי לי ולך, אין לנו על מה לדבר יותר. סבבה, אז אני אלך. מה אתה כזה מבסוט על הבוקר, חממה? אני? שום סיבה מיוחדת, אולי בגלל זה שהצלתי את אחותך. מה? מה זאת אומרת, איך? בוא רק נגיד שבקרוב הולכת להיות לנו עוזרת מאמן חדשה, מספר אחת בכל כפר סבא, רבתי והסביבה. שטורק! ידעתי שאתה לא כזה דביל כמו שכולם אומרים. מי אומר? אף אחד, אף אחד. פששים! ייצרו הכל. בואו אליי. מה קורה, ברבש? אתה נראה לבן, אל תלבין את פניך ברבים. תודה על העצה חממה. פששי, כמו שאתם שמים לב, האיש הזה הוא נציג של משרד החינוך, התרבות והספורט של העירייה, והם הולכים לסגור לנו את הקבוצה. מה? באיזה קטע? סגרו את הברז, נגמר התקציב. העירייה שמה ברקס, למה הספונסרים שלנו, משפחה של לידוד, הלכו לכלא. לא עשו כלום, כולה טעות אנוש. אנחנו נערר לעליון. בהצלחה, הבנתי אתכם. פששים, חסל סדר פששים, האימון נגמר, לכו הביתה. ברבש, תגיד לי שאתה צוחק, כי אבן הגולם היה ליבי עכשיו. למה נראה לך צוחק? גם אני צריך להיות מחר בלשכת האבטלה. מה לשכת אבטלה? רגע, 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 אז אם אתה לא המאמן שלנו, אז זה אומר שאין לנו עוזרת מאמן. מה זה? לא, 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 ליאב, ליאב, ליאב! לא! אין שכל, אין דאגות. סליחה, יש לי שיער בשייק, אני יכולה חדש בבקשה? כן, בטח, מה לך? שחר. מה? קים? מה? מתי הספקת להזמין שייק? לא הספקתי בכלל. אז מה, תגידי, כשסיימתי עם הסיבוב הזה שלך בעולם, הגעת לפה במקרה עם איזה חבר? האמת שלא, אני שכחתי אותו בדיוטי פרי. מה איתך, יש מישהי? לא שזכור לי. אבוש! היי, בת! מה אתה בהלם? אבוש בסך הכל בא להגיד שלום. אבא שלך הוא רוג'ר הנדריקס? רוג'ר הנדריקס זה אני. רגע, אנחנו נפגשנו פעם? ברור שנפגשתם. אבוש הציל אותך, מה, אתה לא זוכר? אתה לא זוכר אותי? מה, לא, אני לא... אז אם ככה, אני חייב לך את החיים שלי. ואתה לא הראשון. טוב, חברים, אני לא אפריע לכם, אני אשאיר אתכם עם העניינים שלכם, אה, קידס? יש לי איזה דבר קטן לעשות כאן, רק קפצתי להגיד שלום, קרמבולה. ביי. ביי, רוג'ר, ותודה שהצלת לי את החיים. וגם שבזכותך זכיתי לפגוש את הבת היפה שלך. אני חושבת שאני זו שצריכה להגיד לו תודה. הילד הזה, שחר, הוא לא זוכר כלום. בינתיים. אבל אחרי שנשיג ממנו מה שאנחנו רוצים, חייבים להעלים אותו, כי בסוף הוא ייזכר. היי,
הכל בסדר? מה? כן, לא. ממש לא. אז אולי תבואי לדייט עם חבר שאוהב לעזור? פשוט נתקעתי עם שני כרטיסים שבטעות קניתי לי ולך לחדר בריחה היום. משהו בקטנה, חדר אימה כזה עם אקסטרה אבלות ולשני ליטר דם. נועה, מה קורה? יותר טוב? כן, תודה. פשוט... אני לא יכולה. אני ואתה, אני מצטערת. באמת, אני פשוט לא מצליחה לשכוח. עם הדבר הזה. זה כתם ארור, צא! רובי, רובי, אל תלחץ! אל תלחץ, תקשיב טוב, אני יכול להציע אותך. אני למדתי היימליך מנובר עצמוני. שים לב, רוברט! שים לב! אני בסדר, אושר. אושר, עזוב, אני בסדר. אתה בטוח, אבי? וואו. מה רוכש? מה רוכש? המניות שלנו, זה מה שרוכש. הציבור... נהר בהמונותיו ורכש 51% מהם. וואו! רגע, תן לי. הלו, תעצרו את ההנפקה, אנחנו בטופ. אושר, אתה קולט מה זה אומר? כן. אנחנו מליאנים! אני אוהב אותך פאפי, אני אוהב אותך פאפי! אתה מפותח. מה? סליחה, אני מצטער, זה פשוט התנאיה כזאת, זה בא לי כל פעם שטוב לי. תמזוג לי קצת מהעברות הזרחני הזה. אדון רוג'ר הנדריקס בכבודו ובעצמו, אצלנו בסוכנות, איזה כבוד. מר דנינו, נעים לי מאוד. אני כאן בקשר למניות שהנפקת? תשמע, אני באמת מצטער, זה כבוד, אבל... נחטפו, המניות נחטפו כמו פרופיטרולים במילוי קרם פטיסייר בעודן בתנור. אני יודע. מה זאת אומרת, אתה יודע? זה המכירה החסויה. כי זה הייתי אני. מה אתה? אני זה שחטפתי אותן, את כולן אגב. אתה רכשת 51% מהמניות? אושר, אתה קולט מה זה אומר? יש לנו שותף חדש. יאללה, איזה כבוד, אדון הנדריק, רוג'ר, אתה מרשה לי לקרוא לך רוג'ר. רוג'י ורובי. כן, כמו משפחה, מי קסה, סו קסה. איזה אושר, מה היום הזה עוד יכול להביא לי? וואו. אין, מדהים. אז... הלו, סליחה, חבר'ה, מה אתם עושים פה? וואו, היי. פינוי-בינוי זה שם, במשרד של קסוטו, השם יקום דמה. לא, זה בסדר, הם במקום הנכון. מה פירוש? אלה המובילים שלי. ואגב, אנחנו לא שותפים בסוכנות. רובי, בשם אלוקים, מה הם עושים? בשם אלוקים, מה אתם עושים? הלו, רגע, שנייה, אדון הנדריקס, נראה לי שחלה פה טעות. אתם לא יכולים לעשות את זה, זו סוכנות שלי. באמת? אז זהו, שאני רכשתי 51% מהסוכנות שלך, ככה שהיא כבר לא שלך, אלא... שלי. את זה אפשר לזרוק. כן, אחי, פשוט תעיפו את זה. לישון על המיטה ועד בצד אחד למה כולם מוצאים זוגות שאוהבים ורק אני כמו ברבור בין כל הברווזים מרגישה קרועה, כנף אחת שבורה לא יכולה יותר לעוף למעלה חזרה אין לי מקום יותר בשום מקום אחר אני רוצה מהסיוט הזה להתעורר למה אני לבד ואין לי אף אחד רוצה לפעול עם מישהו שיהיה מיוחד למה כולם מוצאים זוגות שאוהבים ורק אני כמו שושנה בשיחים של קוצים מרגישה פצועה, ציפור בכלוב כלואה לא יכולה יותר לעוף הביתה חזרה וכל הזמן צריכה מנה של אהבה איפה אמצע אותך אני תמיד כל כך תלושה